שלום, תלמידות יקרות ותלמידים יקרים, אני שמחה להיות אתכם שוב בשיעור כישורי חיים. שמי אסנת קליף, ואני יועצת חינוכית מומחית מהשירות הפסיכולוגי יוצאי של משרד החינוך. ואני פה איתכם ללמידה מרחוק, ואני מקווה שיתאפשר לנו ולכם להרגיש... קרוב. אתם יודעים, כישורי חיים זה בעצם הכוחות שיש בתוך כל אחד ואחד מאיתנו. הכוח לשחק, הכוח לשתף, הכוח להתמודד עם מצבי, מצבים קשים, מצבים של געגוע, מצבים של לבד. ובאמת, בחלק מהמצבים האלה, אם לא ברובם, יש לנו את היכולת להתמודד ולתפקד באופן יעיל. והיום אני באמת רוצה לדבר... דווקא על המצבים האלה, על הכוחות שיש לנו, להתמודד עם, אפילו אם עכשיו עם התקופה הזאת שאתם נמצאים בבית, לומדים, נפגשים עם חברים רק דרך הזום או דרך הוואטסאפ, אז היום אני רוצה שנלמד ביחד איך לאסוף חוויות חיוביות. היום המפגש שלנו יהיה כולו... רק חוויות חיוביות. דיברנו, מי שראה את השיעורים הקודמים, דיברנו על דאגות, דיברנו על מחשבות שליליות, דיברנו על כל מיני רגשות וקשיים שיש לנו, אם זה במריבות עם האחים, ועכשיו המפגש שלנו כולו רק למחשבות חיוביות. אז האמת שגם עבורי וגם עבור המורים שלכם, זו חוויה מאוד מיוחדת ללמד אתכם מרחוק, אבל אני מקווה שנוכל ביחד להרגיש קרוב. אז קדימה. נצא לדרך. מה אני צריכה שתביאו? כי יהיה לנו במהלך המפגש, נעשה איזושהי קופסה מאוד נעימה של איסוף חוויות חיוביות. אז תארגנו לכם צבעים, קופסה, זה יכול להיות כל קופסה שיש, מקופסת גפרורים ועד קופסת נעליים. באיזה גודל, באיזה צורה, זה לא משנה. דבקים, מדבקות, כל מה שיכול לעשות לכם נעים. וגם, אם יש בועות סבון, תביאו גם אותם. אז euh, אני נותנת לכם שתי דקות ללכת לחפש מה יש בבית. מה שיש זה מצוין, נתראה בעוד שתי דקות. טוב, יופי, ילדים יקרים, חזרתם. אז אני מקווה שהצלחתם להתארגן ולהביא משהו. אם לא, תוכלו גם לעשות את הפעילות הזאת אחרת, אחר כך, מאוחר יותר. אבל, לפני שאנחנו מתחילים, קודם כל, לעצור רגע, להתאוורר, לנשום, להכניס קצת רוגע. אתם יודעים שאחד הדברים שמאוד מאוד עוזרים לנו לחשוב באופן אה, יצירתי, זה הרוגע הפנימי שלנו. והיום אנחנו גם נדבר על הקשר בין מחשבה לבין, אה, לבין הגוף שלנו. יש שם קשר מאוד מאוד חזק, כי כשאנחנו חושבים טוב, אז גם הגוף שלנו מלא בכוחות ואנרגיות לעשות דברים. וכשאנחנו חושבים על אה, דברים שקשה לנו, ואנחנו מתעצבים ומרגישים עצב בפנים, אז גם הגוף שלנו כזה מתכווץ, כמו שאני עומדת עכשיו ולא בא לעשות כל מיני דברים, ואנחנו יותר עייפים ואין לי כוח. אבל כמו שאמרתי, המטרה שלנו היום זה לעשות רק דברים חיוביים, דברים שימלאו אותנו באנרגיה. כמו שלמכונית יש דלק, כשממלאים דלק במכונית, אז המכונית יכולה לנסוע. אותו דבר כאן, המחשבות החיוביות, החוויות החיוביות שנדבר עליהן היום, הן הדלק שלנו, של הגוף שלנו ושל המחשבות שלנו. אז הדלק הראשון שאנחנו צריכים כדי בכלל להתחיל לזוז, הוא קודם כל תחושה של רוגע. איך אנחנו מייצרים רוגע? על ידי נשימות, האוויר, אוויר שנכנס. יש אה, שתי סוגים. סוג, שני סוגים של אה, יכולת לנשום. סוג אחד, זה כשאנחנו מתאמצים, אז הנשימות שלנו מאוד מאוד קצרות ומהירות, וזה בעצם שולח מסר לגוף שלנו שהמצב לא נעים עכשיו, שצריך לעשות איזושהי פעולה. אבל כשאנחנו רגועים, אז הנשימות שלנו הן ארוכות יותר, הן איטיות יותר, ואז המוח מקבל שדר, מקבל איתות שהכל בסדר. אני הכנתי רגע פה ציור, לפני שנתחיל את, ה... ש... את הבועות סבון, הכנתי רגע ציור קטן, שבעצם יסביר לנו מה קורה. יש לנו, זה אנחנו, כן? וזה המחשבות שלנו. יש לנו המון המון מחשבות רצות בראש. המחשבה, הנה כתוב פה, מחשבה. בטח ילדי כיתה א' כבר יודעים לקרוא בלי ניקוד. ואם לא, לא נורא, יש עוד זמן. זה יקרה. אז המחשבה שלנו נמצאת בראש, וזה משפיע, המחשבה משפיעה. על הגוף, על הרגליים, על הידיים ועל המצב רוח שלנו. אז כאן אתם יכולים לנחש, אם יש פה סמיילי, סימן שהמחשבות הן חיוביות. וגם ההפך, כשהגוף שלנו מרגיש בטוב, יש לו כוח והוא בריא וחזק, אז הוא שולח מחשבות, של... הוא שולח מסר למוח. שמדליק לנו, מקפיץ לנו, מחשבות חיוביות וטובות ונעימות. ואז אנחנו יכולים להיות פנויים ללכת בדרך. זה מה שהתפקיד של כל אחד מאיתנו. אנחנו כל הזמן הולכים בדרך, בדרך של הפעילויות שלנו, של המעשים שלנו. אנחנו הולכים בדרך, והבחירה היא שלנו. האם לפנות לכיוון של המחשבות החיוביות והנעימות, שמחזירות לנו כוח לגוף, או לפנות לכיוון... של המחשבות המכבידות, המעציבות. עכשיו, היו מפגשים אחרים של כישורי חיים שדיברנו רק על החלק הזה. וגם פה זה חשוב שיהיה לנו מחשבות שליליות, כי זה מקדם אותנו ומלמד אותנו ועוזר לנו להשתפר וכולי. אבל היום אנחנו רוצים להתקדם, להתמקד בדרך הזאת, בדרך שמובילה אותנו אל מחשבות ופעולות חיוביות, כי זה משפיע גם על הגוף שלנו. עכשיו אתם רוצים לראות, נעשה ניסוי קטן ביחד, איך יש קשר בין המחשבות לבין הגוף. אז אני רוצה לבקש מכם תרגיל קטן, תשימו שנייה את העיניים, ותדמיינו שעכשיו אתם נכנסים הביתה, ובבית שלכם יש קערה של פירות. מי שלא רואה את הפירות, זה בסדר, רק תגידו לעצמכם את ה... תקשיבו לקול שלי. בקערה של הפירות יש לימון אחד גדול, צהוב. ומשמן, ואתם לוקחים, אני מדברת על זה וכבר אצלי קורה שינוי. אתם לוקחים את הלימון הזה, חוצים אותו עם שקים בזהירות, לוקחים חצי לימון ומטפטפים על קצה הלשון שלכם, ככה להרגיש את הטיפות, טיפ, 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 טיפ טיפה ועוד טיפה בלשון שלכם. עכשיו תפקחו את העיניים, שמתם לב לשינוי? מי שמרגיש בעצם, מי שהרגיש את הלימון, אז יש איזה עודף של ריר ורוק בתוך הפה, פתאום צריך לבלוע. כשאני דיברתי איתכם על הלימון, גם אני בעצמי הרגשתי את הריר. זה בעצם ניסוי קטן כדי להמחיש את הקשר בין הגוף למחשבה. בין המחשבות שלנו לבין הגוף, וההפך, בין מחשבה משפיעה על הגוף, וגם גוף משפיע על המחשבה. אז אם גוף משפיע על מחשבה ומחשבה משפיעה על גוף, אז אנחנו רוצים לבחור כמה שיותר שיהיו לנו השפעות חיוביות. ככה נהיה בריאים יותר, ככה נהיה שמחים יותר, ככה נהיה חברותיים יותר, ככה גם יהיו לנו מחשבות יצירתיות והרבה רעיונות, ונצליח גם ללמוד ולהיות בטוב ובשלום עם כולם, כי זה מה שכולנו רוצים, כמה שיותר להיות בטוב ובשלום. אז אנחנו... מתחילים. אז הדבר הראשון שיעזור לנו להיכנס לאווירה של טוב זה הבועות סבון. כבר תרגלנו בעבר ואני אזכיר שוב, התרגיל הזה בעצם מלמד אותנו שאנחנו מכניסים אוויר קטן בלי מאמץ דרך האף ונושפים אותו לאט לאט החוצה דרך הפה. מצוין. מי שיש לו בועות סבון יכול לתרגל את זה עם בועות סבון, כשהרעיון הוא לעשות בועה גדולה, אחת גדולה. אבל אני ממש לא טובה בזה, אני מוכנה לנסות בשבילכם. לא טובה בזה, אני צריכה עוד להתאמן הרבה בבית. מי שהביא בועות סבון יכול להמשיך. הופה, הנה הצלחתי, איזה יופי. אז מי שהביא בועות סבון... יכול להמשיך ולהתאמן, בזמן שאני מדברת על הנשימות, יכול בינתיים להמשיך ולהתאמן עם בועות סבון במשך דקה. מי שלא הביא בועות סבון, מי שאין לו בבית בועות סבון, אז אפשר להשתמש גם בקערה הטיבטת הזאת, שאני אקיש גונג, אתם תיקחו אוויר, ו... ואתם תנשפו אותו החוצה לאט, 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 עד שכבר לא תשמעו את הצליל. ומי שאין לו בועות סבון ואין לו קערה טיבטית, זה בסדר גמור, ברוב הבתים אין בכלל קערה טיבטית, זה יש לי בגלל העבודה שלי, אפשר פשוט להשתמש בכוח הדמיון. היום אנחנו נשתמש המון בכוח הדמיון. הוא הכוח שעוזר לנו להרגיש טוב, לחשוב טוב. אז מי שאין לו את זה ואת זה, לוקח אוויר קצר דרך האף, ונושף אותו החוצה לאט-לאט, ומתרכז בצליל שאני מפיקה פה. או מדמיין איך ככל שהנשיפה שלו יוצאת החוצה, הוא מנפח בלון ענק וענק. אוקיי, מוכנים? אז יהיה לנו עכשיו אה, דקה, אולי אפילו קצת פחות מדקה, מדקה, לתרגל, ובערך זה יוצא לנו שש נשימות, נתרגל ביחד. מוכנים? מי שעם הבועות סבון שימשיך ויעשה תחרות אפילו עם בני הבית. מי... מוציא את הבועה הגדולה ביותר. ומי שלא, יחד איתי. שלוש, ארבע, לקחת אוויר. ונשוף החוצה ארוך, ארוך, ארוך. עד שלא נשמע את הקערה. מצוין, מצוין. עוד אחד. עוד חמש כאלה. אפשר להוציא אפילו עם רעש את האוויר. יופי. עכשיו, מה שלומכם? מצוין. עכשיו, כשאנחנו רגועים, אפשר להתחיל ללמוד. אז מי שמלווה אותנו בלמידה שלנו זה אדם. אדם הוא ילד בגילכם. ואדם בעצם חווה את כל אותן חוויות שגם אתם חווים. את הרגשות האלה, שאם זה רגש של שמחה וכיף, ואחר כך יש לו גם רגש של שיעמור ובדידות ו... ומחשבות שקופצות לו לראש. אז היום אנחנו נשמע מכתב שאדם כתב למרכז חוסן, והם העבירו אותו אלינו, ובואו נראה. מה כתוב במכתב? המכתב הזה, האמת, נמצא גם על המסך שלכם. ואני אקריא אותו ונראה מה הולך להיות במפגש שלנו, מה אדם רוצה לספר לנו ומה נוכל ללמוד ממנו. שלום לכם, חברים שלי. מה שלומכם? כבר תקופה די ארוכה שאני וכל החברים שלי מהכיתה כמעט ולא יוצאים מהבית ולא פוגשים אחד את השני בכלל, נכון? לא רק אתם, כל ילדי ישראל. אני יודע שגם אתם באותו המצב. זה מתחיל להיות קצת קשה, נכון? מי שקצת קשה לו, שיסמן. כן, כן, לרובנו זה קצת קשה. אז euh, בכיתה שלי, עשינו שיעור כזה דרך המחשב, וכל ילדה וילד יצרו קופסה של חוויות חיוביות שיעזרו לנו ברגע שאנחנו מרגישים קצת לבד. גם אנחנו נכין את הקופסה הזאת, אל תדאגו. כדי לאסוף את אותן חוויות, יצאנו בדמיון לטיסה וריחפנו מעל העננים. ו... טוב, אני לא מגלה, כי בטח, תכף תעשו בעצמכם את התרגיל הזה. אז בסוף התרגיל, הכנסנו לקופסה את כל החוויות הנעימות שהיו לנו עם החברים או עם בני המשפחה. מאז, כשאני מרגיש קצת לא נעים, קצת לבד. או מנותק מהחברות והחברים שלי, אני פותח את הקופסה ושולף ממנה זיכרון נעים שעוזר לי להרגיש טוב יותר. קודם כל, איזה כיף. איזה כיף שלא רק אתם לבד מרגישים את החוויה הזאת, שכל ילדי ישראל נמצאים בדיוק באותו מצב שאתם נמצאים בו. נכון? זה מאוד נורמלי, זה מאוד נורמלי להרגיש שקצת כבר די נמאס לנו, ולהרגיש שקצת קשה. ולהרגיש שגם לפעמים יש לנו איך לצאת מהקושי הזה. אז קודם כל כולנו נורמלים, כולנו מרגישים את אותו הדבר. אז זה כבר עושה תחושה של, של שזה בסדר. אז עכשיו אני רוצה להזמין אתכם לצאת איתי לטיסה. כמו שסיפר לנו אדם, טיסה בדמיון. בשביל הטיסה הזאתי אתם לא צריכים לקנות כרטיס טיסה, שום דבר. הכרטיס בחינם על חשבוננו. מה שאתם צריכים לעשות, גם לא חייב שיהיה שקט בבית, הכל בסדר. מה שאת כן צריכת לעשות כדי ליהנות מהטיסה הזאתי, זה לשבת במקום נוח, להישען על הספה, על הכורסה, על המיטה, איפה שאתם רוצים. העיקר שיהיה לכם מקום נוח ונעים, ולעצום את העיניים. להקשיב לסיפור שאני מספרת לכם. Uh, תוך כדי זה, לא כל הילדים, אני חייבת להגיד, לא כל הילדים ולא כל המבוגרים מסוגלים לדמיין את הדברים. אז גם בסדר, מספיק שתקשיבו לקול שלי ותסמנו לכם. אם למשל אני אומרת uh, שתלכו uh, למקום נעים שהייתם בו, אז לא חייבים לראות, וזה ים, כן? נגיד המקום שאני אוהבת הוא ים, אז אתם לא חייבים לראות את הים. מספיק שתגידו לכם בראש, ים, אוקיי? Okay? Uh, אני מקווה שאנחנו יכולים להתחיל. מוכנים? אז קדימה, אנחנו יוצאים לטיסה בדמיון. עיצמו את העיניים, ואם נוח לכם לעשות זאת, מאוד מומלץ, כך תוכלו להתרכז טוב יותר. שבו בנוחות, תנו לכיסא להחזיק אתכם. שחררו את המתח מהשרירים, אפשר לנשום כמה נשימות כמו שתרגלנו קודם. קחו נשימות איטיות, תנשפו החוצה. דמיינו שאתם נמצאים במטוס. המטוס מתכונן לטיסה. הטיסה היא טיסה מיוחדת, טיסה שבה תרחפו מעל החיים שלכם. הדלתות נסגרות, הדקו חגורות של המושב, ועכשיו מתחילים להתרומם לאוויר. שתהיה לכם טיסה מהנה. דמיינו את עצמכם מרחפים מעל אירועים שחוויתם בחיים שלכם. סמנו בדמיונכם אירועים שהיו משמעותיים עבורכם. היו מספקים, הייתה בהם תחושה של שמחה, תחושה של עשירות, תחושה של רוגע, תחושה שהרגשתם שאתם חשובים. אירועים שהייתה בהם תחושה שהרגשתם שאתם מיוחדים ויפים ואתם מרוצים מעצמכם ואתם אהובים על ידי אחרים. אפילו תסמנו רגעים שאתם אהבתם אחרים. חשתם סיפוק גדול בנתינה שנתתם למישהו אחר. זה יכול להיות כל אירוע, גם אירוע קטן. ויומיומי שפשוט גרם לכם להרגיש טוב. עצרו באירוע אחד כזה. תנסו לבחור אירוע אחד שהיה לכם טוב, וכל אירוע הוא טוב. כל אירוע שגרם לכם להרגיש נעים ושמח הוא טוב. תעצרו בו ותדמיינו איך הרגשתם. איזה ריח היה לאירוע הזה. איפה הוא היה, באיזה מקום, מי עוד היה לידכם? איזה טעם, אם זה היה משהו שקשור לאוכל, איזה טעם היה לזה? צבעים שהיו באירוע הזה, משהו שאתם זוכרים במיוחד, או מישהו שאתם זוכרים במיוחד מהאירוע הזה. תסמנו אותו. ועכשיו, ושימו אותו בקופסה דמיונית. קופסה דמיונית. תכניסו את האירוע, תקפלו אותו ושימו אותו בתוך הקופסה הדמיונית. ועכשיו אנחנו נמרים המטוס שלנו עוד יותר למעלה, מעל העננים. ושם מעל העננים אני מזמינה אתכם להיזכר באירוע אחר. אירוע טוב שהיה לכם, שהרגשתם אהובים, שהרגשתם בסיפוק, שהרגשתם חכמים, הרגשתם שאתם... נותנים למישהו משהו. הרגשתם שאתם יפים. הרגשתם שעשיתם דברים למען אחרים, וזה שימח אותם, ושימח גם אתכם. מקסים. אתם יודעים, אתם לא זקוקים להרבה אירועים בשביל להיות שמחים. מספיק שניים, שלושה כאלה קצרים, זה מצוין. עכשיו, אני רוצה שתסמנו עוד אירוע כזה, בלי ההנחיות שלי. תסמנו לכם אותו. יופי. כעת אנחנו מתכוננים לנחיתה. מתקרבים לכאן ועכשיו, לספה, לכורסה, למסך המחשב. או למסך הטלוויזיה שממנו אתם צופים בי כעת. וגם אם לא הספקתם לאסוף עוד אירועים, זה בסדר גמור. תוכלו לחזור ולטוס בעצמכם, זה שלכם, הדמיון הוא שלכם. תמיד, באיזה זמן, באיזה מקום שתרצו, אתם יכולים להשתמש בתרגיל של הדמיון מודרך הזה של טיסה נעימה. אז אתם עכשיו לאט לאט מתקרבים לקרקע, רואים את הקרקע? כשאני אספור עד שלוש, אתם מוזמנים לפקוח את העיניים. אחד, שתיים, שלוש. איזה יופי. איך היה? אני מקווה שהרגשתם נעים להיזכר במחשבות שלכם, להיזכר בכל מיני מקומות שהיו לכם נעימים. מה אתם אומרים? אפשר לאסוף חוויות חיוביות? הם בתוככם, בזיכרון שלכם. החוויות החיוביות בעצם משרתות, כמו שאמרתי מקודם, הן בעצם באות מהמחשבה, והן משפיעות על הגוף שלנו ועל ההתנהגות שלנו. אז כדאי שגם לכם תהיה קופסה כזאת, כמו שיש לאדם, גם בדמיון, תזכרו, וגם לא תמיד אנחנו זוכרים, נכון? אז אנחנו יכולים להכין קופסה. לפני שנלך להכין קופסה כזאת, מה יכול למלא את הקופסה שלכם? מה שיכול למלא את הקופסה שלכם בחוויות חיוביות, זה יכול להיות מוזיקה טובה, ששמעתם שיר שאתם מאוד אוהבים, אז אתם יכולים אולי אה, לכתוב אותו, אתם יכולים לצייר אותו, אתם יכולים להדביק רק את התמונה של הזמר או הזמרת, מה שאתם רוצים. חוויות חיוביות זה כמו ללכת לטייל עם חיית המחמד שלכם, לצאת איתה לטיול, ללטף את חיית המחמד, להביא לה אוכל שאתם עוזרים ונותנים למישהו אחר, זה נפלא. חוויה חיובית זה יכול להיות לאכול משהו טעים, לאכול עם בני המשפחה, להכין ארוחה עם בני המשפחה, לעזור לאחד מבני המשפחה, להכין אוכל, להרגיש את הטעם בפה, ככה הוא נכנס לגוף ונותן כוח לגוף. חוויה חיובית זה אפילו לשבת ולהכין איזושהי יצירה, ציור, פלסטלינה, דבק, כל אחד ו... ומשהו, נגרות, כל אחד מה שהוא אוהב, מה שעושה לו טוב, חרוזים, להשחיל ולהכין שרשראות. חוויה חיובית זה גם לשבת ולקרוא ספר. בעצם, אני רוצה להזמין אתכם לחשוב עכשיו על כל החוויות החיוביות, על כל מה שיעשה לכם טוב. כל מה שיגרום לכם להרגיש כיף. ואת החוויות האלה אתם יכולים לצייר, אתם יכולים לגזור תמונות ולהכניס אותה לתוך קופסה. כמו שאמרתי, זה יכול להיות קופסת גפרורים. מי שעוד אין לו קופסה, יכול לבקש מאמא מהר מאוד להוציא את הגפרורים ולתת לכם את הקופסה הקטנה ותכינו אה, ציורים מיניאטורים כאלה. אפילו מילה. אפשר להכניס לתוך הקופסה הזאת אפילו מילה. המילה שיכולה להיות זה אפילו אהבה. אהבה, כשאני רואה את המילה אהבה, או אהבה... אה, אהבה לאחותי, או אהבה לעצמי, או אהבה למורה שלי. אז זה כבר מזכיר לי ש... שאוהבים אותי ושאני אוהבת. יש לי כוח לאהוב אחרים וזה ממלא אותי בהרגשה טובה. אז אנחנו נצא עכשיו לשש דקות הפסקה. אתם בינתיים הולכים להכין קופסה. אני הבאתי דוגמה, רגע, רגע, הבאתי דוגמה לקופסה שלי. לי יש פה קופסה של חוויות טובות. יש לי פה בתוך הקופסה הזאת פתקים, וגם יש לי כל מיני תמונות שאני אוספת. זה מה שמזכיר לי את החוויות החיוביות הטובות שלי. אבל אתם הרבה יותר יצירתיים. אני בטוחה שאתם תוכלו לייצר קופסה מדהימה, ולא לשכוח לצלם את הקופסה הזאת, לתעד ולשלוח. בוואטסאפ משפחתי, לכיתה, למורה, לא להתבייש, לעשות סרטון אפילו. תבקשו מאחד מבני המשפחה שלכם שיסריט אתכם איך אתם מכינים קופסה לחוויות חיוביות. אז קדימה, צאו לשש דקות, אנחנו נתראה בעוד שש דקות. לא ללכת, אני מחכה לכם פה. ילדים, עוד לא נגמר לכם הזמן לא לדאוג. אני פשוט רוצה להזכיר לכם שתייצרו לעצמכם כמה שיותר חוויות חיוביות, וכל חוויה היא טובה. תזכרו, ככל שיש לנו יותר מחשבות חיוביות, יותר חוויות חיוביות משפיעות על המחשבות שלנו, וזה משפיע על הגוף שלנו ועל האנרגיה שלנו. אז אני נותנת לכם עוד שתי דקות להמשיך לעבוד. אני מחכה לכם פה. עם אנרגיות חיוביות, שמחות, מלאות מלאות כוח. אז קדימה, תמשיכו לעבוד, נתראה עוד שתי דקות. שלום, חזרתם. מה יצא לכם? אני כל כך סקרנית לדעת איזה קופסאות, מה הכנתם. אני מאוד מקווה שאספתם, בטוח שאספתם חוויות חיוביות. מספיק שיש לנו קימה בבוקר, עם מזג אוויר טוב, שמש, זה כבר לי, כבר זה עושה טוב על הלב, זה כבר חוויה חיובית. כל אחד מכם שיאסוף את החוויות. עכשיו, בשביל מה צריך את קופסת החוויות האלה? אז נכון, באמת צריך את קופסת החוויות האלה כדי שאנחנו בעצם נוכל לשלוף אותם ברגעים של עצב, ברגעים של בדידות, ברגעים שלא נעים לנו. אבל אני אגיד לכם מה הבעיה. הבעיה, שכשלא נעים לי, עד שאני אלך להביא את הקופסה, ועד שאני אזכר, זה לוקח זמן, נכון? בעצם אנחנו רוצים שכשיש לנו רגש לא נעים, מיד, מהר מאוד, אנחנו נעבור להרגיש טוב. איך זה יקרה? זה יכול לקרות. אתם יודעים איך יש לכם רעיונות? איך אפשר שמהר נעבור ממצב של רגש לא נעים, שנעבור לרגש נעים? אז אחת הדרכים זה בעצם לשמור את קופסת החוויות האלה איתכם, בתיק שלכם, קרוב אליכם. ואז כשיש לכם רגע שאתם מרגישים לא נעים, אתם לוקחים את הקופסה ולוקחים ושולפים מזכרת. זה יכול להיות צורה קטנטנה של לב שמזכירה לכם מישהו שאוהב אתכם. זה יכול להיות עת שהבאתם מאחת הנסיעות שלכם לחוץ לארץ. זה יכול להיות אה, שרשרת שקיבלתם מחברה שלכם בכיתה. יכול להיות כל מיני דברים. אתם אוספים את הדברים האלה בקופסה שלכם. ואז ככל שהקופסה תתמלא יותר, ואיך היא תתמלא? אם כל יום, כל יום, תכניסו לתוך הקופסה חוויות חיוביות, אפילו פתק, אפשר להכניס פתק קטן, לכתוב מה הדבר הטוב שקרה לי באותו יום, ולהכניס לקופסה. ככל שתתאמנו, כמו בכדורגל, כמו בכדורסל, ככל שמתאמנים, מצליחים, נכון? מצליחים לקלוע לסל. אז אותו דבר גם בחוויות החיוביות שאנחנו רוצים לצבור וגם בתחושה הטובה שלנו. ככל שתתאמנו בזה, אתם תראו שזה יבוא מהר מאוד. בהתחלה ייקח לזה לאט, ייקח זמן. בהתחלה תצטרכו לשבת מול הקופסה ולקחת אולי יותר ממזכרת אחת עד שתהיו שמחים, או עד שתרגישו נעים תצטרכו כמה חוויות טובות להוציא מהקופסה. אבל... ככל שתתאמנו יותר, אתם תראו באיזשהו שלב שאתם כבר לא צריכים אפילו את הקופסה ואת מה שיש בתוך הקופסה, כי הכל קיים כבר בראש שלכם. בעצם אתם מתחילים עכשיו להתחיל אימון של תהליך של חשיבה חיובית. חשיבה חיובית מובילה להתנהגות חיובית, נכון. התנהגות חיובית מובילה לגוף חיובי, גוף בריא. ו... הקשרים החברתיים שלנו משתפרים, והמציאות סביבנו והאנשים שסביבנו, אה, לא הם משתנים, אלא משהו שם קורה ביני לבינם, שגורם להיות נעים יותר וכיף יותר. אז בעצם, אנחנו ממש אה, לקראת סיום. כל המפגש הזה מדבר על חשיבה חיובית, איך היא משפיעה על הגוף שלנו, ואיך הגוף שלנו משפיע על החשיבה החיובית שלנו. אבל יש עוד דבר אחד שלא אמרתי לכם. למה בכלל צריך להתעסק עם החיובי? בשביל מה? נכון, כדי שיהיה כיף ביני לבין הסביבה, כדי שיהיה נעים, כדי שנהיה בריאים. ועוד דבר אחד אחרון, החשיבה החיובית מלמדת אותי המון על עצמי. כשאני... נותנת למישהו משהו, כשאני מחבקת מישהו, עכשיו לא מתחבקים, אז לא, לא לחבק, אבל כשאני אומרת למישהו, אני אוהבת אותך, או כשאני מביאה למישהו, כשאני עוזרת למישהו במשהו, כשאני מחייכת אל מישהו, פשוט. כל הדברים האלה שאני עושה, בעצם מלמדים אותי ש... שאני יכולה, שאני חכמה, שאני טובה, שאני אהובה, שאני אוהבת, אפילו שאני יפה. כי אני יודעת לעשות מעשים יפים וטובים, אז סימן שזה גם אומר עליי שאני יפה ו... ושיש לי ביטחון. אני בוטחת בעצמי, אני בוטחת בסביבה. זאת אומרת, ההתנהגות החיובית משפיעה החוצה וגם משפיעה עליי, כי פתאום אני מרגישה, וואו, כמה אני שווה, ממש מגיע לי כל הכבוד. אז קודם כל, אני רוצה לבקש מכם עכשיו, למחוא כפיים של כל הכבוד לעצמכם. חזק, אני מוחאת לכם פה מהאולפן כפיים, כי באמת כל הכבוד. כל הכבוד לכל מי שישב וצפה עכשיו בי במשך השיעור הזה. כל הכבוד למי שניסה לעשות דברים והצליח בחלק. כל הכבוד למי שניסה והצליח בהכל. כל הכבוד למי שהתחיל וקם והלך וחזר. כל הכבוד לכם. כל הכבוד על כל מה שאתם עושים. במהלך התקופה הזאת, שהיא לא, לא פשוטה בשביל אף אחד. ואתם בכל זאת קמים בבוקר, ומסדרים, ואולי קצת עוזרים בלנקות לפסח, ואולי קצת מדברים, וקצת שיעורי בית. ממש מגיע לכם כל הכבוד. אני רוצה ממש לשמוע את מחיר הכפיים שלכם, שיגיעו עד לפה לאולפן. לכל מי שישתתף עכשיו בתוכנית. ולא רק למי שישתתף, גם להורים שלכם, וגם לאחים שלכם. כל הכבוד לכולם. אז uh, אתם רואים, כשאני מדברת רק על כל הכבוד כבר, על החיים שלי מצליח, מתחילות להשמין, והפה שלי מתרחב, ואני מתמלאת בשמחה ובהרגשה טובה. Okay. אז אתם מוזמנים לשלוח צילומים, מכתבים להפיץ למורים, לחברים ולבני המשפחה שלכם. אפילו לשמח את סבא וסבתא. לחשוב על איזה חוויה טובה ונעימה שהייתה לכם עם סבא וסבתא, או מליל סדר קודם, ולשלוח להם את זה. ולהגיד להם, נכון, אנחנו מתגעגעים, אנחנו אבל אוהבים אתכם, ואנחנו יודעים שבז, שזה זמני, ובשנה הבאה או בחג הבא, נוכל לשבת כבר ביחד בשולחן. אז באמת, הכל הכבוד, היכולת שלנו לזכור את הדברים הטובים שאנחנו עושים לאחרים. שאחרים עושים לנו, מאוד משפיעה על הגוף שלנו, ועל הפעולות שלנו, ועל הדרך שלנו. שנבחר... כמה שיותר את הדרך החיובית והנעימה. אז ילדים יקרים, אנחנו ממש מגיעים לסיום. מה למדנו? למדנו היום שאפשר לאסוף חוויות חיוביות בעזרת הדמיון. גם אם לא נוסעים, גם אם לא מטיילים עכשיו בגני השעשועים. גם אם לא הולכים לקניונים ולכל מיני הצגות ומופעים וחוץ לארץ, גם אם לא עושים את כל זה, גם אם נשארים בתוך הבית, עדיין אפשר לאסוף חוויות חיוביות. נכון? דיברנו על אוכל, חיית מחמד, מוזיקה, ואתם עוד יכולים uh, להמציא עוד המון המון uh, חוויות כאלה נהדרות. למדנו גם שניתן להשתמש בחוויות האלה כמה שיותר, להתאמן בהם כמה שיותר, כי הן מחזקות אותנו במחשבה שלנו על עצמנו, לגרום לנו לאהוב את עצמנו יותר, והן גם מחזקות את הקשר שלנו עם אחרים. זה יוצר אווירה מאוד נעימה בבית, בין בני המשפחה. אז אני רוצה להמליץ לכם שלאורך הימים תמשיכו לאסוף, ולא רק החיום, ולא רק מחר, כל החיים שלכם. תמשיכו לאסוף. כמה שיותר חוויות חיוביות, אם זה מזכרות, אם זה על פתקים, אם זה בתוך הקופסה, ואם זה בתוך הראש שלכם, בדמיון, כמה שיותר חוויות חיוביות. וכשקשה, לא לדאוג. תשלפו מהקופסה, מהדמיון, את אותם זיכרונות נעימים של אנשים כיפיים, שעשיתם איתם דברים טובים, של ארוחות משפחתיות, של רגעים של שקט, של מוזיקה. של מזג אוויר, של נוף שאתם אוהבים, של סדרה. הכל חופשי ופתוח ונמצא בשפע, בלי גבול. אנחנו רק צריכים לבחור להתמקד בחיובי. אז התוכנית, השיעור שלנו הגיע לסיומו. אני רוצה להגיד לכם תודה רבה. וכל הכבוד, אתם נפלאים, מדהימים. אני מקווה שגם מרחוק הצלחתם להרגיש קצת יותר קרוב. ותזכרו, אתם לא לבד. יש לכם את החברים שלכם, יש לכם את הכיתה שלכם, את המשפחה שלכם. תשתמשו, תיצרו קשר, תעבירו את זה הלאה. תעבירו הלאה את החוויה החיובית שלכם, את ההרגשה שלכם. אז תמחאו לעצמכם כפיים, ואני מקווה לפגוש אתכם בשיעור כישורי חיים הבא. להתראות.